מבוגרים יכתבו עליי דברים טובים, רוצה משפיענים, טוויטרים ולייק בסטטוסים. אני רוצה שידברו בכל הפורומים ויתעסקו, רוצה שהדיבור, וזה ברור, יהיה עליי. אז מה אם צא שיחה? מה שיחה? יותר טוב מיות פאנר פתיחה, עושה שילוט מכל דולר, כל דולר, הזמן שלך עבר. בדם רק אני והמסר, בדם ישכחוני תוך יום, בדם מה עם קצת קונברסיישן, מה עם קצת דדיקיישן לגולשים של היום, בדם אלך עם שיחה אין לי בדד מעולם הפרסום של היום, בדד אלך עם שיחה אין לי בדד בלי דיבור אין מותג אין חלום, בדד לסיכום, קמפיין הבאנרים היה מדהים. 20 טריליון חשיפות. אימפריה! ביישומה היא תחשוב עליי, שים את המותג על השפתיים. ביישומה היא רק עם שיחה נקייה לשמיים, בנר ועוד בנר מתפרצת מדיחה, דופקים להם במוח במקום ליצור שיחה, והגולשים רוצים לברוח, מנסים להסתתר, הם לא רוצים פרסום בכוח, הם רוצים לדבר. פרסום מה היא תחשוב עליי,